שלום וברכה צופים יקרים, אנחנו נמצאים פרשת בשלח, הפרשה הגדולה שבה אנחנו שמחים ביציאת עם ישראל למצרים, ובה עם ישראל נכנס לים, קריאת ים סוף, שמחה גדולה עם ישראל, הנס הגדול שהיה לעם ישראל בקריאת ים סוף. ושעם ישראל נכנס לים סוף, כולם ביחד מתחילים לשיר לפני הקדוש ברוך הוא. איזה שיר? מה שאנחנו אומרים כל יום בתפילת שחרית, אז ישיר משה ובני ישראל לשירה הזאת לשם, כל עם ישראל כאיש אחד בלב אחד, כולם אומרים שירה. אומר המדרש, באותה שעה מלאכי השרת באו לפני הקדוש ברוך הוא ורצו להגיד לפניו שירה. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, רוצים להגיד שירה על הנס הגדול. אמר להם הקדוש ברוך הוא, לא. מעשי ידי טובים בים ואתם רוצים לומר שירה? מה פתאום? לכאורה אני שואל את השאלה, רבותיי. אם הקדוש ברוך הוא לא נתן למלאכי השרת לומר שירה, למה? כיוון שמעשי ידיו טובים בים, אז למה? לעם ישראל הוא כן נתן לומר שירה. אלא אומרים חז"ל, רבותיי, יסוד עצום. עם ישראל היה להם הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, הם מחויבים להגיד לפניו שירה, אפילו בזמן שמעשי ידיו טובים בים. אפילו אחי זה גובר שאדם יגיד הכרת הטוב ויודה לקדוש ברוך הוא. אבל אצל מלאכי השרת לא היה להם משהו אישי עם המצרים. המצרים לא עינו אותם ולא עשו להם שום דבר. ממילא השירה היא חיצונית. אז ברגע שיש מעשי ידיו טובים בים, הם לא יגידו שורה. שירה לפני הקדוש ברוך הוא. אבל האדם שהיה לו צרות, היה לו ייסורים, היה לו מחובים שהמצרים עשו להם ועינו אותם, ממילא עכשיו הוא מודה לקדוש ברוך הוא ומודה עליו. אז אפילו שבזמן שמעשה ידיו טובים בים, על האדם לומר שירה. זאת אומרת, רבותיי, שהשירה, ההודעה, הכרת הטוב לפני בורא העולם זה דבר שהוא בסיסי, דבר שהוא חובה. אדם שרוצה ישועה, אדם שרוצה הצלחה, אדם שרוצה שיתקבלו תפילותיו, הוא חייב להודות לקדוש ברוך הוא. הוא חייב לפנות לקדוש ברוך הוא ולהודות על כל מה שהיה, וממילא הקדוש ברוך הוא ייתן לו הלאה. אבל אדם שלא יודע להודות לפני הקדוש ברוך הוא, ממילא, מה אתה מצפה לקבל? אתם יודעים, יום אחד, המשגיח של ישיבת פונוביץ', בזמנם, שהיה בחור מתחתן, אז המשגיח הולך עם כמה מהישיבה, בחור הישיבה, לוקח אותם, הולכים יחד לחתונה, לשמח את החתן. ולא היה אוטובוס מיוחד, אז הם נסעו באוטובוס עירוני לכיוון החתונה, הם עולים באוטובוס, הבחורים, לאחר מכן עולה המשגיח, למשגיח של הישיבה, לא היה מקום באוטובוס. אז אחד הבחורים קם ונתן לרב לשבת. אז הרב יושב וכל הדרך הוא מסתכל על הבחור שקם, אומר לו, תודה רבה לך, אני מאוד מודה לך. אחרי כמה דקות, תודה רבה לך, אני מאוד מודה לך שנתת לי לשבת. אחרי כמה דקות, עוד פעם, הבחור כבר הרגיש לו בנוח, כאילו הרב, בסדר, בכלל, זה מחובתי, מה זאת אומרת? אני בחור צעיר, הרב מבוגר, בלי קשר לזה שאתה הרב שלי, אני מחויב לתת לך לשבת. ובנוסף, אתה הרב שלי, משגיח הישיבה הפשיטה שאני צריך לקום. זה בסדר. ואז עוד פעם הרב אומר, תודה רבה לך. אז הבחור אומר לרב, הרב, מחילה, זה... הרב, זה בסדר, הרב לא צריך להגיד כל רגע. הוא אומר לו, הרב, מה? אתה רוצה שאני אשחית את מידותיי? זה שעליך יש מצווה לקום ולתת לי לשבת, זה לא אומר שאני לא צריך להגיד לך תודה רבה להשחית את המידות שלי. הוא אומר לו, הרב, דע לך. יהודי אחד הגיע לשמיים, אחר 120, הוא מגיע למעלה והוא רואה חדר ענק עם כמויות של מלאכים, יושבים שם עם טלפונים, עם פקסים, הכל עובר מלא, בקשות, עניינים, רואה שם תכונה גדולה בחדר. היהודי הזה שואל את אחד המלאכים, תגידו לי, מה זה החדר הזה, מה אתם עושים פה? הוא אומר, פה מגיע כל הבקשות של עם ישראל, אנחנו צריכים למיין אותם, זה רוצה זיווג, זה פרנסה, זה ישועה, אנחנו ממיינים, כל אחד שם במקום שלו ומגישים את זה. טוב, הוא עובר החדר הבא. הוא רואה שם גם תכונה גדולה, מלא מלאכים, מתעסקים עם מלא מכתבים ובקשות. הוא אומר להם, מה אתם עושים פה? הוא אומר, זה אחרי שהם העבירו את הבקשות לפני הקדוש ברוך הוא. התקבלה תפילתם, אנחנו מחזירים את זה לאותו אדם שביקש, נותנים את הישועה שלו. אחר כך הוא עובר חדר, הוא רואה חדר כזה קטן, בלי תכונה. מלאך אחד יושב שם ככה, חצי משועמם, יושב מחכה שיכנס לו איזה מכתב, איזה משהו. הוא יושב ככה בחוסר מס, הוא אומר, תגיד לי, מה אתה עושה פה? אמר לו, אני מקבל פידבקים, אני מקבל מכתבי תודה מאותם אנשים שקיבלו את המכתבים, את הבקשות שלהם, אני מקבל מכתבי תודה. פעם בכמה שעות מגיע לי מכתב, אני מבסוט, ממסגר אותו, שם אותו, תולה אותו, זה לא קורה הרבה. אמר להם, הרב, דו לכם, לפני הקדוש ברוך הוא באים כמויות של בקשות. באים כמויות, כמויות, וכל רגע נתון. והקדוש ברוך הוא עונה לבני האדם, נותן להם. אבל לצערנו, החדר השלישי הקטן ביותר, עם מלאך אחד שמספיק לעשות אותו וגם הוא משועמם, זה אותו אחד שאמור לקבל את התודעה לפני הקדוש ברוך הוא, להגיד לו, ריבונו של עולם, תודה! תודה שענית לי לתפילה, תודה שהבאת לי את מה שביקשתי, תודה שתפילתי התקבלה. אומר להם הרב, דעו לכם,
היסוד הגדול ביותר לקיבול התפילה זה שאדם מודה על מה שיש לו, מודה על העבר. ממילא עם ישראל נכנסו לים סוף ומיד הודו לקדוש ברוך הוא. ולכן היו חייבים להודות לקדוש ברוך הוא. חזקיה המלך רבותיי, אומרים חז"ל שהוא היה צריך להיות המשיח, אבל למה התבטלה המשיחות ממנו, ולמה ירדה ממנו התפקיד החשוב הזה שכל אחד מחכה, אנחנו מחכים כולנו למשיח, זה היה הדבר הגדול ביותר. חזקיה המלך היה מיועד להיות המשיח, אבל בגלל שהוא לא הודה לקדוש ברוך הוא, מאותו רגע הקדוש ברוך הוא הוריד את זה ממנו. למה? כי הוא לא הודה. אדם שלא יודע להודות, זה אדם שלא יקבל. אדם שלא יודע להודות לקדוש ברוך הוא, והוא לוקח הכל כמובן מאליו, שלא יצפה, שלא יצפה. וזה היסוד הגדול, רבותיי. אנחנו צריכים לדעת ששום דבר לא מובן מאליו, גם יש לנו דברים שנראים לנו שהם לא בסדר, או שאנחנו רוצים יותר, וזה טבע האדם שתמיד רוצה יותר, ולקבל יותר, ודורש יותר, זה בסדר. אבל קודם כל לדעת להודות לקדוש ברוך הוא על מה שיש, ששום דבר לא מובן מאליו. רצון שנזכה להודות, להלל ולשבח למי שאמר והעולם נזכה, שיתקבלו תפילותינו ברצון, אמן כן יהי רצון.